ראיתי סרטון מאוד מרגש, עם בקשה עוד יותר מרגשת. אני אקריא לכם את ההודעה, מילה במילה. נערן אשחר, תושב שדמות מחולה, נשוי +2, מלמד בישיבת ההסדר בבקעה, תרם כליה לפני כ4 חודשים, ולמרות שלא חזר עדיין לכושרו, עלה על מדים והתגייס מיד בתחילת המלחמה. נערן נפצע קשה מאוד שלשום בהתהפכות הטנק. ומשפחתו ביקשה שנפיץ את הסרטון המתוק הזה. בסרטון רואים את נערן יושב עם הגיטרה ליד הטנק עם החברים, החיילים, ושר איתם את מילות התפילה המקבלות משנה תוקף בימינו. הנשמה לך והגוף פעל לך,